טוב, אז ערב טוב לכולם. אז הנה אנחנו פה, משפחת השפתנאים, בפרקחת רשפוליום. אוקיי, אז באמת רק להזכיר שאנחנו מאוד מטפחים את קהילת המטפלות והמטפלים. בית מרקחת רשפוליום ממש חגגנו את השנה השישית שלנו. אנחנו עובדים ומתמחים בתחום של ההכנות הרוקחיות, בתחום של צמחי מרפא. אנחנו בית מרקחת רגיל לכל דבר ועניין. מחזיקים תרופות, אבל מתעסקים רק בצמחי מרפא. ותמצאו אצלנו גם את הצמחים מהרשימה הרוקחית והרבה שיטות הכנה, ואנחנו משתדלים ותמיד רוצים להיות כמה שיותר בתודעה המשפחתית, האישית. ויש לנו גם ייעוץ למטפלים, במייל, אינטרנטי, וגם אנחנו עושים סדנאות. וכמו שטלי אמרה, יש לנו ערוץ יוטיוב וגם אינסטגרם ופייסבוק. אתם מוזמנים כולכם להיות איתנו בערוצים האלה. אוקיי, אז משפחת השפתנים, מה זה בכלל כל החלוקה הזאת של המשפחות? אז בכל החלוקה הזאת של הממלכות החיים, מה שנקרא, מי שעשה את זה, זה לינאוס ב-1700 ומשהו, אז בעצם חילקו את כל העולם בזווית האקדמית, חילקו אותו ככה לממלכות, למערכות, טוב, אז כל החלוקה הזאת, כמו שאני אומר, בסופו של דבר, מה שהרבה פעמים חשוב לנו זה התחתית, אוקיי? התחתית הזאת, המשפחה, משפחת הצמחים שיש להם הרבה מאפיינים דומים, כמו שנראה כמובן במשפחה הזאת, הסוג, סוג הצמח, זאת אומרת, אם זה נגיד הסוג מרווה, בסוף איזה מין? למשל, האם זאת מרווה משולשת, מרווה ריחנית, מרווה מרושתת, מרווה סינית וכולי וכולי. אז כשאנחנו מסתכלים על משפחת השפתנים, הדבר הכי דומיננטי זה קודם כל השם הזה, שפתנים, זה כמובן מגיע מהשפתיים. מה שמאוד מאפיין את משפחת השפתנים זה כל העניין הזה של הפרח, הצורה של הפרח. בכלל, המשפחות של הצמחים מאופיינות על פי צורת הפרח, למרות שהיום יש גם הרבה שינויים לפי הגנטיקה ועוד דברים אחרים שנכנסו. אבל פה במשפחת השפתנים יש פה פעור, בעצם שפתיים תחתונות ושפתיים עליונות. השפתיים זה בעצם שלושה עלי כותרת מאוחים יחדיו, ולמעלה יש שני עלי כותרת. יש פה גם ארבעה אבקנים, שניים יותר גבוהים ושניים יותר נמוכים. ובעצם הפרח, כל פרח במשפחת השפתנים, ממש עושה איזו התאמה לדבוראי, אוקיי, לאיזושהי דבורה, או לא רק דבורה, גם כל מיני מעופפים אחרים, שממש הוא מתאים לתמונת הראי שלו. זאת אומרת שפה במקרה הזה, אם זה רוזמרין, אז הדבורה נכנסת פנימה, יונקת את הצוף ככה מבפנים שנמצא פה בתחתית, ובינתיים היא מאובקת גם בבטן וגם למעלה בגב על ידי האבקנים האלה. אז יש בה, למשפחה הזאת המון המון קשר גם בארומטיות וגם במתן הצוף לכל העולם הזה של החרקים. יש הרבה קרבה ביניהם. יש פה עלי גביע שמורכבים גם כן מזה חמישה עלים נמוכים, וככה נראה למשל מרוביון, אחד הצמחים, העלים הם מה שנקרא נגדיים, זאת אומרת שניים לצד הזה ואז 90 מעלות, שניים לצד השני, כדי לתפוס כמה שיותר שמש, וברוב המקרים כמעט תמיד הגבעול נהפך לגבעול מרובע. ככה שאם אנחנו מחזיקים ביד ומזיזים אותו, אנחנו מרגישים כאילו את הצלעות, ארבע צלעות. פה אנחנו רואים צמח אחר, סלף היל, זה נקרא פורונלה, מרפא הכל, ככה זה נקרא, אקסיה קוצאו, זה בשפה הסינית השם שלו. אוקיי, אז במשפחה, כמו שאנחנו רואים, יש בעולם 250 סוגים, אוקיי, ובערך 7,000 מינים. בארץ יש לנו 33 ו-134 מינים. המשפחה הזאת מאוד בעניין של שמש וחום, וככה גם הפריחה שלהם, כולה מיועדת, כולה מתרחשת בתקופה הזאת של האביב, קיץ, או חלק מהם פורחים בסוף האביב, חלק בסתיו, וממש מעט מהם פורחים בתקופת החורף, אם מסתכלים על סך הכל המשפחה. התמונה הזאת זה של צמח בשם נזמית, שגם אנחנו מכירים מאוד מהארץ, יש עליו את הכתמים האלה שנעלמים בשלב ככל שהוא מתבגר, ובעצם השם של המשפחה, מבחינה בשם הבוטני, זה למיאצה או לביאטה, אבל למיאצה זה מגיע מהלין, למין, השם הבוטני של הנזמית. מהצמח הזה החליטו לתת את השם, את השם של המשפחה. כאן יש עוד הרבה חבר'ה מהמשפחה של השפתנים.
אנחנו רואים פה, כנראה שזה מליסה, וזאת אותה מניזמית, אזוב, בזיליקום, זה גם בזיליקום, אבל זה הבזיליקום הקדוש, הטולסי, רוזמרין, מרווה, אורגנו. אוקיי, אז כל אלה אנחנו פחות או יותר גם מכירים אותם ככל הנראה גם ממש מהבית. אז הנה עוד ככה איזשהו תמונה שעשיתי לא מזמן, באמת צריך פשוט להקשיב להם. הצמחים האלה פותחים את הפה, ואנחנו רואים פה שירת מרווה בשלוש קולות, סלוויה פרוטיקוסה, פרוטי, משהו פירותי בריח שלה. זו בעצם המרווה המשולשת, המרווה שהיא הכי אפשר להגיד נפוצה בארצנו. אוקיי, אם מסתכלים ככה למה הצמחים, למה המשפחה הזאת מתאימה, אז אפשר להגיד שבעיקר למערכות האלה, בעיקר לעיכול ולנשימה, בראש ובראשונה הם צמחים שממש רובם הולכים לכיוון מערכת העיכול ומערכת הנשימה, כמובן שיש גם חריגים, אנחנו נראה אותם. חלק מהם משפיעים על הדם, לאו דווקא על תחולת הדם או על חוזק הדם, אבל יותר על זרימת הדם, על הסירקולציה של הדם, על ההגעה של הדם לכל מיני מקומות בפריפריה. חלק מהם שאנחנו מאוד מכירים, נוגעים לנו במערכת העצבים, בצורה של הרגעה או דווקא בצורה של סוג של סטימולציה, של ערנות, של פוקוס, ריכוז. הרבה מהם יש להם זיקה לאור, זאת אומרת, או שאנחנו שמים אותם על האור, או שהם פשוט מתנדפים כלפי האור, אני תכף אסביר את זה קצת יותר. הרבה מהם, ברגע שהם גם כן אורומטיים, הם פשוט בסוף יוצאים אצלנו דרך השתן, okay? ואז יש להם גם איזושהי זיקה לשתן, וחלק יחסית קטן מהם קשורים איכשהו או משפיעים על המערכת ההורמונלית. פה אנחנו רואים את צמח אשבל, שזה גם צמח שיש לנו בארץ, זה גם צמח קצת פחות מוכר, אבל גם יש לו שימושים. בתחום הזה, קצת בתחום של קוגניציה וקצת כאבי ראש, זה האופי שלו. מבחינת הפעילות הרפואית הסיסטמטית, ככה בעצם התכונות האלה שאפשר להגיד שהן הולכות על כל הגוף בכללותו. אוקיי, אז הפעילות האנטי-מיקרוביאלית היא מאוד דומיננטית במשפחה הזאת, ותכף נגיד למה, בגלל כמובן השמנים האתרים. אוקיי, שהפעילות האנטי-מיקרוביאלית יכולה להיות בכל מקום. בעצם מה שקורה שהחומרים האלה נכנסים ומחפשים את הדרך החוצה, ובדרך שהם יוצאים החוצה הם פשוט יהיו כותלי מיקרואורגניזמים. יש גם פעילות נוגדת דלקת, מאוד משמעותית במשפחה הזאת. מגוון תהליכים, מגוון מערכות, העניין של הדלקת קשור אליה כמובן, וגם יש פעילות שנוגדת חמצון. אוקיי, פעילות נוגדת חמצון זה פעילות מבורכת, שאנחנו תמיד נשמח להיות כמה שיותר בתהליך אנטי-חימצוני, אנטי-אוקסידנטי, כי בעצם החשיפה שלנו לחמצן כאטום, הגוף מתייחס אל החמצן הזה כחומר מאוד מאוד ריאקטיבי, ובעצם באופן טבעי נוצרים לנו בגוף כל הזמן רדיקלים חופשיים, אם בגלל פעילות גופנית או פעילות מטבולית, או בגלל שאנחנו מכניסים לגוף כל מיני דברים פחות טובים, ואנחנו כל הזמן בפעילות נוגדת חמצון, והמשפחה הזאת גם מאוד עוזרת לנו. טוב, התמונה פה כל פעם יש איזו תמונה, היא לא דווקא קשורה באופן ישיר למה שאני אומר, זה פשוט עוד הזדמנות להכיר את הצמחים. מרווה מרושטת, סלוויה סקלריה, בעצם נמצאת בארץ, באזור הזה של ספר המדבר, יש לה עלים ענקיים, היא בכלל לא דומה למרווה רגילה, והמרווה הזאת, גם יש לנו, אנחנו גם ממנה בעצם משיגים את האומגה 3 מהזרעים שלה. גם אחד הדברים היפים שיש במשפחה הזאת. פעילויות רפואיות בזיקה למערכות גוף, אוקיי? אז פה כבר ההסתכלות היא קצת יותר ספציפית לתוך מערכות גוף, ואז אם אני מתחיל עם מערכת העיכול, הפעילות הקרמינטיבית, זו הגדרה מערבית, אבל פעילות קרמינטיבית זה בעצם פעילות שהיא נוגדת אבית, אבל נוגדת אבית בתוך צינור מערכת העיכול. בעצם זה לא פעילות עיכולית, זה יותר אפשר להגיד פעילות עצבית, כי בעצם הפעילות של השמנים האתרים היא גורמת לאיזושהי הרפיה, אוקיי? לאיזושהי הרפיה בתוך הפריסטלטיקה, או מאזנת את הרגיזות שיכולה להיווצר לנו בפריסטלטיקה הזאת. זאת אומרת, לפעמים חולשה של הפריסטלטיקה, לפעמים חוסר עצבוב של הפריסטלטיקה, לפעמים מאכלים שגם מייצרים, או פעילות מטבולית לא כל כך תקינה שמייצרת הרבה גזים, P2,
הפעילות הקרמינטיבית בשפת העם זה מה שנקרא סופח גזים. זה באמת יש לזה השפעה על המתח פנים ועל דברים כאלה קצת על האפיטל, אבל יש לזה בעיקר גם השפעה שברגע שזה מרגיע שם קצת את האווית, אז הגזים הכלואים האלה פשוט יכולים להיספג פנימה לתוך המערכת הפורטלית, כלומר לתוך הדם. אז עכשיו פעילות נוגדת אווית מחוץ למערכת העיכול, זה כבר הולך להמון המון מקומות. כמובן שאווית בדרך כלל זה כאב, אז הפעילות נוגדת אווית יכולה להיות בכלל קשורה לפציעות ספורט או לכאבי מחזור, כל מה שבוחר להתכווץ ולהתקע, אז יש לנו פה אפשרות לפתוח שם משהו, להרפות אותו, כמובן שזה גם קשור לעניין של הדם. האווית יכולה להיות גם לפעמים בריאות, אוקיי? כאשר הברונכיות או כאשר כל הקנה מתכווץ, כמובן שזה גם כן קשור לפעילות של מערכת העצבים. אז הכל פה די שזור בין הדברים, אפשר להגיד שמערכת העצבים היא איזשהו מוטיב פה שחודר ונמצא פה בהכל, אבל הפעילות האנטי-אסמטית, כמובן זה לא משהו שהוא דומיננטי לכל המשפחה הזאת, אבל חלק מהצמחים במשפחה הזאת גם יודעים לעזור לנו להרפות את הברונכיות, להרחיב את קנה הנשימה, מה שנקרא. עניינים ממש יותר שקשורים כבר ממש לפעילות של מערכת העצבים, זה כמובן ההשפעה על המוח, אוקיי? ממש פעילות מרגיעה, או פעילות מעוררת, וכאן למשפחה הזאת יש גם בזכות השמנים האתריים, גם בזכות זרימת הדם, וגם בזכות חומרים אחרים, ממש יכולת להשפיע ממש גם על הזרימה ועל החדירה פנימה, שזה מאוד קשור למוח, מאוד מרענן, מאוד מחיית המוח, וגם מצד שני להיקשר לכל מיני קולטנים, למשל כמו להיקשר לקולטנים של הגבה, ולפעול כמשהו מרגיע, משהו שעושה הרגעה לכל המערכת הזאת. אנחנו נראה גם עוד קשר אל הכלי דם, לפעילות ההורדת לחץ דם, עוד פעם זה לא כל צמח במשפחה הזאת, אבל עדיין זה עושה את זה על ידי ההרפיה של השרירים החלקים של הכלי דם. עוד פעילות שהיא גם מערכת העצבים, והיא גם נוגדת אווית, זה פעילות נוגדת פרפוסים, פעילות נוגדת כאב, ויש גם צמחים במשפחה הזאת שהם כבר נחשבים יותר משרי שינה, אבל אנחנו עדיין נמצאים באיזשהו סף מסוים, ולא בסף, לא ממש בצמחים ההיפנוטיים. ניר, סליחה שנייה, העניין של הפרקוסים, אני ראיתי בכל מיני מקומות הדוויות נגד לאנשים עם אפילפסיה לגבי רוזמרין ודברים כאלה, זה כאילו נשמע לי הפוך ממה ש... כן, זה נכון, אני אגע בזה עוד רגע, יש כמובן שמנים אתריים שבמצבים כאלה, כמובן למי שיש רקע של אפילפסיה, או אם מגזימים באיזה מינון של איזה שמן אתריה, אז מגיעים למצב של פרפוסים. זאת אומרת, כמובן פה העניין של המינון הוא משהו קדוש, אבל אני אגע בזה עוד רגע. כל הדברים האלה אפשר להגיד שהרבה מהם קשורים באמת לפעילות של השמנים האתריים, אבל בזווית אחרת, היות והמשפחה הזאת מביאה לא רק שמנים אתריים, אלא גם רכיבים אחרים, אז יש לנו הרבה פעמים פעילות של תאמר, אוקיי? והטעם אמר, כמובן, אנחנו יודעים שהוא גם טעם שמניע, שמאיר פעילות, פעילות מטבולית, פעילות וגלית, אוקיי? הרבה יותר פנימית. והפעילות הזאת קשורה בזוויות אחרות, וגם נוגעת אפילו בזווית של מערכת הנשימה, בצורה, בוא נגיד, קיצונית, אם לוקחים צמחים מרים מאוד, לאו דווקא כאלה ממשפחת הספטנים, ביג'נטיאנה, לוגדן צאו, שזה צמח מאוד מר, אז כמובן שבסופו של דבר אפשר גם להגיע להקעה, והקעה גורמת בסוף לקיוח, אבל זה לא בדיוק המאפיין המרכזי של המשפחה הזאת, אבל ללא קשר, גם המשפחה הזאת מאוד מאוד פעילה בתוך הריאות, בתור מקייחת, בתור מסלקת ושוברת לחות. האופי של המשפחה, האופי של המשפחה בשימוש הפנימי, אוקיי? אז בשימוש הפנימי לקחתי פה את הדוגמה הזאת של המנטה שכולנו מכירים, את הננה מה שנקרא, זאת המנטה החריפה, זאת המנטה כביכול הרשמית יותר. ברוב המקרים בעצם העבודה היא מהפנים אל החוץ. זה אומר שאנחנו נגיד שותים את התה, שותים את הטינקטורה, שותים איזשהו בישול של המרשם הזה שמכיל את המשפחה של הספטנים, ובעצם זה נכנס פנימה, ומתחיל לפעפע כלפי החוץ. זאת אומרת, בהרבה מהמשפחה הזאת זה גם מתואר בשפה הסינית, מה שנקרא מסלקי חיצון,
אז יותר בעברית להגיד את זה, זה פשוט סילוק אל הפריפריה. הצמחה, בעיקר עוד פעם, השמנים האתריים, שזה אחד הרכיבים הדומיננטיים, פשוט מהרגע שהוא נכנס לתוך הקיבה ומתחיל להיכנס גם לתוך צינור העיכול, מחפש את דרכו לברוח החוצה, זה חלק מהאופי האתרי של השמנים האתריים. בנוסף, וזה קשור כמובן לתנועה הזאת של הסילוק החוצה, מהפנים אל החוץ, אז יש הרבה עניין כמובן, עוד פעם, אל הסרקולציה של הדם, ולהנאה של כל מיני תקיעויות, אוקיי? זה יכול להיות תקיעויות גם בתוך הרחם, זה יכול להיות תקיעויות כל מיני של מסה ודברים כאלה, גם אפילו באזור הלימפה. הרבה פעמים יהיה אפקט מייזע, לא בכל הצמחים יהיה אפקט מייזע, אבל חלק מהם הם ממש כאילו קלאסיים למה שנקרא למחלות חורף, כדי לסלק איזשהו פתוגן, אם הפתוגן הזה הוא פתוגן אמיתי בשפה המערבית, נגיד וירוס או חיידק מסוים, או אם הפתוגן הזה הוא משהו יותר נפשי שגם צריך לקחת אותו מבפנים ולהעיף אותו החוצה. חם או קר, שאלה טובה, חם או קר זה קצת סובייקטיבי, והמשפחה הזאת גם מתעתעת, יש פה למשל את מנטה ואת רוזמרין, ואפשר על כל אחד להיכנס לדיון האם מנטה הוא צמח מקרר או צמח מחמם. אז אפשר להגיד לפעמים שזה גם וגם. כי גם בדוגמה הזאת של המנטה, אז השאלה איך אנחנו בודקים את האלמנט הזה של חם או קר, האם בתחושה על הלשון, האם בתחושה על הגוף, האם בתחושה על הגוף אני מתכוון כאילו על האור, או האם על התחושה הכללית שנוצרת אחרי רבע שעה ששתינו איזה שתי כוסות מנטה. צריך לזכור שחם או קר מאוד מתעתע, כי הקולטנים של החום והקור, יש איזו קבוצה של קולטנים שבעצם מגיבים גם לחומרים חמים וגם לחומרים קרים, ופה עוד פעם, מה שמאוד מבלבל פה זה השמנים האתריים, נגיד מנטול, שאם אנחנו שמים אותו על פני האור, אז האור כופה לנו, ממש מרגישים איזושהי תחושה של כיפאון, אבל באותו מנטה יכול להיות שיש גם קצת קמפור, שזה משהו יותר מחמם, ובאותו מנטה יכול להיות שיש גם קצת רכיב מריר, שפתאום מכניס זווית מקררת. אז זו סוגיה די גדולה, וכמובן שאני אומר קר או חם, צריך להתייחס לכל צמח, וחלק מהצמחים האלה, יפעלו גם בהתאם לשיטת ההכנה שלהם. אם אנחנו שותים תה מנטה חם, כנראה שאנחנו נרגיש אותו ונהיה מיוזעים, וזה ישחרר את החיצון, וזה יעיף את הפתוגן מהשכבות האלה שהוא רק חודר אלינו, יותר החוצה. אם אנחנו שותים כבר איזשהו סירופ מנטה, אז יכול להיות שהעבודה תהיה הרבה יותר עיכולית, הרבה יותר בפנים, מאשר מיד אל החיצון. אז ליזוע ולחם מוכר יש גם משמעות איך אנחנו צורכים את הצמח הזה, אם אנחנו צורכים אותו כתי חם או כתמצית שהיא לאו דווקא חמה. ואני אומר, יש פה עוד הרבה ניואנסים, זה ממש נושא לסמינר בפני עצמו. שימוש חיצוני, כשימוש חיצוני בחרתי פה את לבנדולה אנגוסטיפוליה, מה שנקרא בעברית זוביון צר עלים, שזה בעצם לבנדר, בשפה יותר פשוטה. ובשימוש החיצוני אנחנו יודעים שיש גם ללוונדר וגם לצמחים אחרים הרבה יכולת חיתוי, הרבה יכולת של הרגעת הגירוי, גם המנטה מתחבר פה מאוד לעניין הזה. חם או קר זו גם שאלה טובה, אז הלוונדר הוא דווקא חמים, הוא לא קר, הוא לא חם, הוא אולי קצת חמים. ופה בכלל יש עוד חבר'ה אחרים עם משפחות אחרות כמובן, סינפיטום שזה הקומפרי, או הבן דוד המזרחי שלו, הסיני שלו, ארנבי, זיצאו, מה שנמצא במשחת שיונקו, אז אני מתאר לעצמי שכולם פה מכירים את הסינפיטום, את הקומפרי, שזה צמח משקם, מחדש רקמות, ועוד פעם, בן דוד בוטני שלו, מאותה משפחה, מהמשפחה של הזיפנים, זה ארנביה, זיצאו, זה צמח, שניהם אנחנו בדרך כלל משתמשים בשורש, למרות שבקומפרי, סינפיטום אפשר גם בעלים, ופה הצמחים האלה בכלל מגיעים ממשפחה אחרת שאין לה שום יכולת חיתוי ואין לה בכלל שמנים אתרים, אבל יש לה את האלנטואים, יש לה את היכולת לשקם את האפיטל, ואנחנו מאוד משתמשים ביישומים החיצוניים. אז היתרון פה שהספטנים, אם זה לבנדר או אם זה אחרים, מאוד יכולים להיכנס בסינרגיה נהדרת, כי מהצמחים האלה אנחנו נרוויח את השיקום של האור, ומהספטנים אנחנו נרוויח את החיתוי ועוד אלמנטים נוספים. טוב, וכמובן קלנדולה ופלנטגו עוד פעם זה לא מאותה משפחה, אבל הן ממש סינרגיות נהדרות לשילוב. פה כמובן אני מדבר בדרך כלל על משרה בשמן, שיכול להסתדר יחד עם תוספת של לבנדר שמן אתרי, או שמן לבנדר, או אם זה בתוך פאזה של קרם אז אפשר טינקטורה של לבנדר,
אבל זה הקונספט, אני מתאר לעצמי גם שרוב החבר'ה פה שצופים מבינים על מה אני מדבר, אם לא אפשר לשאול על זה. כן, גם הזרות, חשוב להזכיר, אז ברגע שאמרנו את המילה שמנים מטרים, ועוד מעט אני אדבר עוד קצת על השמנים מטרים, אז צריך לזכור ששמנים מטרים זה חומר מאוד מאוד פוטנטי שנמצא בצמחים באחוזים אפסיים, וכל מי שעוסק בתחום הזה יודע ששמנים מטרים חייב לבוא עם סימן קריאה, או אפילו עם שלושה סימני קריאה. יש שמנים מטרים שבמגע חיצוני, בוא נגיד שכולם, חוץ מנגיד לבנדר ועצתי, נגיד שאת כולם צריך לדלל, ויש כאלה שבכלל צריך לא לגעת בהם בכלל, אז גם מההיסופ, שזה בן אזוב רפואי, זה מחשיפתני שלא כל כך מוכר, נראה אותו בהמשך, יש לו את הפינוקמפון, שהוא פשוט יכול לגרום לפרקוסים, וגם יש תיעוד כזה, שמקרה אחד שכמובן, שאז הרפואה לפעמים מתלבשת עליו ומזהירה, אבל מדובר על ילדה בת 6, שצרכה כמות אדירה, משהו כמו פי 50, מהמינון היומי המותר, וכן, והגיע תוך כמה שעות עם פרקוסים ותקפים לחדר מיון, וכן, אכן, ההיסופ, הבן הזוב, הוא היה אשם בעניין הזה, אבל המינון של פי 50 ממה שצריך לקחת, זה כבר סיפור אחר. יש את המנטה פלוגיום, בעצם זאת ננת הכדורים, מה שנקרא, שיש לה את הפלוגון, כן, פלוגון, פולגון, סליחה, והפולגון הזה הוא גם שמן אתרי מאוד מסוכן, מאוד פוגע בהיריון, גם בהנקה, אז הרבה פעמים מדברים על מנטה וקצת משמיצים אותו, את כל המנטות אומרים שאסור ואסור, זה לא לגמרי נכון, לא שאני אגיד שחייבים לצרוך הרבה מנטה בתקופה הזאת של הריון והנקה, אבל ללא ספק המנטה פלוגיום הזאת, הפני רויאל, מה שנקרא בשפה האנגלית, זה צמח או שמן אתרי שמאוד מאוד צריך להיזהר ממנו. יש את הסלווה אופיסינליס עם הטוז'ון, אוקיי, המרבה הרפואית עם הטוז'ון, ובכלל הטוז'ון שהמקור שלו זה מהטוג'ה, אוקיי, מהערער, מהטוג'ה, אבל הטוז'ון זה בעצם שמן אתרי נאורוטוקסי, אוקיי, שמייצר רעילות בתוך מערכת העצבים, וכמובן מאוד בעייתי כאשר מדובר בהיריון, הנקה או ילדים אפילו עד גיל 9, וכן, בהחלט צריך להיזהר מזה, זאת אומרת, גם בהיריון לא מומלץ להתחיל לשתות כל יום איזה כוס או שניים אפילו, כי זה גם אפקט מצטבר. אז אם שותים פעם בשבוע איזה כוס, זה בטח לא מזיק, אבל אם אפשר להימנע אולי עדיף. ובגעדה, בגעדה שהיא נפוצה בארצנו, יש לנו כמה מיני געדה, געדה מצויה, געדה מפוסקת ועוד כמה געדות, אז יש איזשהו רכיב, שהוא איזשהו דיטרפן, זה אלה השמנים יותר, הם קצת יותר קטנים, הם מבנים יותר קטנים, ופה זה מבנה קצת יותר ארוך מבחינה כימית, אבל עדיין הרעילות פה, ויש מהפורן או דיטרפן, זה אלה מהתיאוקריום A, יש ממש רעילות טוקסית לכבד. אז זה הופיע בשנות ה-80, כאשר, עוד פעם, כאשר יש שימוש לקוי, תמיד אנחנו מכירים את העניין הזה, הבן אדם המערבי מוציא איזה מוצר, במקרה הזה יש איזו טענה שהצמח הזה עוזר לדיאטה, והייתה צריכה מאוד גדולה של הצמח הזה, ואז אחרי שנה, משהו כזה, מתחילים להופיע כל מיני מחלות כבד מוזרות, ובסוף מאפיינים שמי שאשם בזה זה התיאוק ריום הזה. אוקיי, אז הנה אנחנו פה בבן אזוב רפואי שכרגע הזכרתי אותו, ואז רגע שנייה. לקחתי את התרסיס הזה. קצת חזק מדי. מה שאנחנו רואים פה מהאזוב, בין אזוב רפואי, שיש גם השרות שקוראים לו היסופ, או היסופוס. אז ההיסופ הזה, יש משערים שזה האזוב המקראי, דרך אגב. כי כתוב ב... בתורה כתוב על אזוב, ומשערים שזה האזוב ולא האזוב שאנחנו מכירים היום. תגידו רגע, אני מוציא את האוזניות, סתם חשבתי אליהם. זה ככה. זה בסדר? טוב, לא יודע, אני אחזיר. טוב. אוקיי, אז אני החזרתי את האוזניות בכל זאת. טוב. רואים שבעצם מדובר
על אותו פנוטיפ, זאת אומרת, על אותו צמח, על אותו היסופ אופיסינלס, זאת אומרת, לא איזה מין אחר של האזוב הזה, של האזוב, בן אזוב רפואי, אבל אנחנו רואים שבצרפת, בספרד ובאיטליה, יש פה שונות, שונות כימוטיפית, זאת אומרת, שונות במבנה של השמנים האתרים. אז למשל, רכיב אחד מתוך השמנים האתרים של בן אזוב רפואי, קוראים לו לינלול, ואנחנו רואים שבצרפת, בגידול הצרפתי, יש 52%, ואילו בספרד ובאיטליה אין, לא נמצא. אוקיי, ככה אנחנו יכולים לראות גם ברכיבים אחרים. אוקיי, זה מאוד מעניין, כי בעצם אותו צמח מבחינה גנטית, פנוטיפית, זאת אומרת אותו צמח, אבל מבחינת ההרכב הכימי שלו, בגלל תנאי קרקע, בגלל, אין שם הרבה הבדל אפשר להגיד במזג אוויר, אבל יכול להיות עדיין, בזן הצרפתי אנחנו רואים שונות די גדולה, זאת אומרת, וגם בזנים האחרים אנחנו רואים שיש פה יותר מזה ופה אין בכלל. במקרה הזה הלינלול הוא חומר דרך אגב מאוד מאוד חשוב שקשור לרגיעה, ובהחלט תהיה העדפה להשיג את ההיסופ מהאזור הזה, מהאזור הצרפתי, כי בו אנחנו רואים אחוזים מאוד גבוהים של הצמח הזה. אז באופן כללי במשפחת הספטניים, השמנים היתרים, שכמו שאתם שמים לב אני מדבר הרבה עליהם, הם בעצם אחד הדברים הכי דומיננטיים במשפחה הזאת, אוקיי? האתריות, הארומטיות הזאת. ואפשר להגיד שבמשפחה הזאת יש בין 0.1% שמנים אתרים, למשל במליסה, שזה צמח מאוד ארומטי, אבל הריכוז הוא אפסי, 0.1% של שמן אתרי מליסה, עד למשל צמח מאוד עשיר בשמנים אתרים, למשל במרבה, במנטה, יש המון המון שמנים אתרים, 3%. אוקיי, אז בעצם אלה החומרי הטבע העיקריים, הדבר הראשון שבולט במשפחה הזאת זה השמנים האתרים, לא ב-100% מכל חברי המשפחה תמיד יש שמנים אתרים, אבל בוא נגיד שכמעט בכל חברי המשפחה יש שמנים אתרים. עוד חומרים מאוד דומיננטיים שאנחנו רואים, והם נמצאים גם בהרבה צמחים אחרים, מה לעשות? החומרי טבע האלה מאוד נפוצים, זה מה שנקרא פלבנואידים, והם נמצאים בדרך כלל בין 0.3%, בצמחים שיש בהם הרבה פלבנואידים ל-3%, קוורציטין שאנחנו מכירים, אפיג'נין, קמפפרול, ותאולין, כל אלה הם פלבנואידים מאוד מאוד מפורסמים, שבעיקר הפעילות שלהם היא אנטי-דלקטית, מגוון תהליכים, על כל אחד מהם אפשר לדבר חצי קורס בעניין של חומרי טבע. קוורציטין זה אחד הכי מפורסמים בעולם, אנחנו אוכלים אותו במיני מזונות, בבצל, בשום, זה חומר אנטי-דלקטי, קשור לאסטמה, קשור לתהליכים דלקטיים במערכת העיכול, זה חומר מבורך. פה בדוגמה הזאת, אותו self-heal, פורנלה וולגריס, קסיה קוצאו, צמח מאוד חביב מהמשפחה הזאת. חומרים קצת ייחודיים למשפחה הזאת, הם נקראים פניל, פרופנואידים, זה בעצם איזשהו טבעת מסוימת של 6 פחמנים, שיש לה איזה רגל עם תלת מימן, ואחרי זה זה מתחיל להתחבר וליצור המון מבנים כאלה, ומגוונים עם עוד ומאוד חומרים כאלה, וזה נקרא למשל אחד מהנגזרות המפורסמות, זה נקרא חומצת קפה, ואחד הנגזרות שלה זה רוזמריניק אסיד, כאילו חומצה רוזמרינית. החומצה הרוזמרינית הזאת זה חומר מאסטר שעושה המון המון פעילויות, וכך מצאתי פה איזו תמונה, פעילות אנטיסרטנית, פעילות אנטי-דיאבטית, אנטי-מיקרוביאלי, אנטי-ויראלי, קשור להגנה על הלב, אנטי-אלרגי, אנטי-דיפרסנט, קשור להגנה על הכליות, מוריד את הדלקת, הפטו-פרוטקטיב, אנטי-אייג'ינג, בקיצור, החומצה הרוזמרינית, חומר שעושה המון המון דברים, וגם מה שיפה במשפחה הזאת, שזה לא תמיד יהיה חומצה רוזמרינית, תמיד כל צמח ישתכלל וככה הבריאה יצרה אותו עם עוד המון גיוונים בזוויות הכימיות האלה והמון המון שונות ופעילות מאוד מאוד מגוונת. עוד חומרים שיש לפעמים בתוך המשפחה הזאת, כמו בדוגמה הזאת של הצמח הזה שנקרא מרוביון, ובעברית קוראים לו גם מר, כי הוא פשוט מר, אוקיי, הוא מר מאוד, והחומרים האלה המרים נקראים דיטרפנים, לפעמים יש בהם ממש ממש קצת, או אפילו בכלל לא, ולפעמים אפילו 0.1%, לא תאמינו כמה מר זה יכול להיות. אוקיי, אז בתוך המרוביון הוא בהחלט צמח מר,
הוא צמח שקשור גם לריאות, לקייח, אבל הוא גם קשור למערכת העיכול כמובן. המרירות הזאת היא לא נחסכת ממערכת העיכול, אז זה המרוביון. ועניין של התנינים, הרבה פעמים אנחנו טוענים שבתוך המשפחת הספטנים יש תנינים, אבל ב-90 ומשהו אחוז לא מדובר בתנינים אמיתיים. אוקיי, התנינים האמיתיים זה קבוצת חומרי טבע שיש לה אפיון מאוד מסוים, ופה דווקא מדובר באיזשהו חומצות ארומטיות, שעוברות איזה תהליך מטבולי, וכן, יש להם אופי תניני, אבל זה לא באמת תנינים. אז בהרבה מהספטנים אין בכלל תנינים, ובאלה שהם ממש מאוד מצמתים ומייבשים, כמו בדוגמה הזאת של המרווה, אז יש 5, לפעמים 10% של תנינים כביכול. כן, זאת המרווה אופיסינלס, דרך אגב, בה יש הרבה טוג'ון, מהשמן האתרי שדיברתי עליו קודם, ובמרווה הפרוטיקוזה, במרווה המפולשת, יש הרבה פחות שמן אתרי טוג'ון. אוקיי, שמנים אתרים, אז מה זה בעצם השמנים האתרים האלה, החומרים האלה? זה קודם כל חומרי טבע במבנה מאוד קטן, במבנה כימי מאוד קצר, זאת אומרת, מדובר בדרך כלל ממש באיזשהו 10-15 פחמנים, זאת אומרת חומר, רק לצורך העניין, חלבונים מדובר באלפי פחמנים, ושמנים אתרים מדובר על 10 או 15 פחמנים, זה דבר מאוד מאוד קטן, וזה בעצם מה שגורם לחומר הזה להיות מאוד מאוד ארומטי, מאוד ניסה בקלות באוויר, מאוד אתרי. אוקיי, האופי האתרי, מדברים על צמחים הרבה פעמים בזווית האתרית, חיוני, כליל, מתחיה וכולי, אז הזווית האתרית מאוד מתחברת לעניין של המילה הזאת. יש פה כמובן השפעה אולפקטורית מבחינת הריח, כן, על חוש הריח, על בעצם העצב הקרנלי מספר 1, שזה בעצם חוש הריח שלנו, ויש פה הרבה גם עניינים עם הווגוס שנכנס פה, והרבה פעילות גומלין, זה משפיע על זה, אבל אנחנו יודעים שהפעילות האולפקטורית היא פעילות בפני עצמה, שמשפיעה לנו על האונה הלימבית, על הפחדים שלנו, הולך אחורנית מאוד להיסטוריה של ההתפתחות של המוח שלנו. אז הריח יש לו השפעה מאוד מאוד משמעותית מבחינת מה שהוא יכול לעשות לנו, מבחינת רגיעה או מבחינת דווקא חידוד החושים והערנות. השמנים האתרים, אחד הדברים הם מאוד משמעותיים וגם בגלל זה הם מסוכנים, הם פשוט חוצים מדורי גוף. אוקיי? שמן אתרי, חומר קטן, נוגעים בזה ביד, או דוגמה אחרת, מטפטפים את זה על הבוהן, על הציפורן של הבוהן ברגל, ותוך כמה שעות זה מתנדף וחוצה המון מדורי גוף, עד כדי כך שזה מהציפורן בבוהן מתנדף ויוצא דרך הנשימה שלנו, ויוצא דרך השתן, ופשוט נכנס וחוצה כל דבר בגלל הגודל המאוד מאוד קטן של זה. יכולת פיזור מאוד גבוהה בגוף, כמו שאמרתי, יש לזה בגדול, שמנים אתרים, וזה חוזר אחרונית לתחילת המפגש, עניין של חום וקור, בגדול אפשר לייחס לשמנים אתרים אופי מהיר וגם חם. אוקיי? אז פה גם כן מתחיל כל הדיון, האם זה חם או קר, צריך לזכור שהאופי של שמנים אתרים בכלל, כי יש גם באנג'ליקה סיננסיס, דנגווי, גם יש שמנים אתרים, ובעוד צמחים אחרים יש שמנים אתרים, וברובם אנחנו נראה שזה אלו צמחים יותר חמים. אז גם אפשר להגיד שרוב השמנים האתרים של משפחת הספטנים, אפשר למתג אותם כמשהו חם ובהחלט מהיר, כי הוא זז מאוד מהר ומתנדף, אני מזכיר לכם, מהבפנים כלפי חוץ. רק להזכיר שבצמח יש ריכוזים מאוד נמוכים של שמנים אתרים, ובעצם אנחנו כמובן צריכים מאוד מאוד להיזהר עם זה. אז ככה נראית במיקרוסקופ אלקטרונים בועית כזו קטנה. אלה זה העלה, כן? רואים פה פיוניות, ובעצם יש כאלה וזיקולות, מין בועיות קטנטנות, שבתוכם השמנים האתרים ארוזים, וברגע שאנחנו ממוללים בידיים את העלה, או מחממים את זה, בתי, או עושים איזשהו פעילות של הרתחה בדיסטילציה, בזיקוק, אז אנחנו בעצם גורמים לבועית הזאת להתפוצץ, וכל התחולה של השמן האתרי מתפזרת. אבל אנחנו צריכים לעשות זה בחוכמה, כדי לא לאבד את השמן האתרי. פה בעצם מה שאנחנו רואים שהשמנים האתרים, נגיד אם אנחנו מדברים על שמן אתרי לבנדר, זה לא חומר אחד, זה 43 חומרים, וגם שאלה כמה הגרף הזה שאני מציג מדויק, או בדיוק איזה זן,
פה איזה גידול של הלבנדולה אנגוסטיפוליה. מאוד חשוב בעולם הזה להיות מאוד מדויקים מבחינה בוטנית, ולא לבחור לבנדולה אחר או לבנדיל, כל מיני המצאות שבן אדם המציא, כל מיני החלאות, ולהיות עם הלבנדר הרשמי, לבנדולה אנגוסטיפוליה. אז פה אנחנו רואים שיש פה הרבה פיקים, זה פשוט איזושהי הפרדה כרומטוגרפית, לא ניכנס לזה כרגע, ואם אנחנו רואים את הפיקים המאוד בולטים, אמנם הכתב פה מאוד קטן, אבל 27 מדובר על לינלול, אוקיי? אחד החומרים המאוד משמעותיים בלבנדר, יש לו השפעה מרגיעה על מערכת העצבים, נוגדת אביב וכו'. וגם ה-28 גם מאוד קשור ללינלול, כי זה בעצם איזשהו נגזרת שלו. חוץ מזה יש פה הרבה דברים קטנים, אבל לא צריך להתאפס לגדולים. כי לפעמים דווקא אחד קטן וחשוב קובע את כל האופי של השמן האתרי הזה. יש פה אלפא פינן, יש פה את הטוז'ון מספר 3, אז אפשר למצוא את הפיק שלו. תראו כמה קצת טוז'ון במספר 3, פיק מאוד קטן, זאת אומרת כמות מאוד אפסית, אבל עדיין החומר הזה נמצא גם בלוונדר. אז במרווה כנראה שיש הרבה הרבה יותר ולא פיק כזה קטן. לא ניכנס פה, אבל אפשר, מי שירצה לראות אחר כך בהקלטה, אז יש פה בעצם, אנחנו רואים פה כמה, עוד כמה שמות מוכרים, ברונאו למשל, שגם קובע את הריח בצורה מאוד משמעותית, וקמפור מספר 25, שיש לו גם פיק פה. ואם אנחנו עוברים לתימוס, אז בתימוס אנחנו גם עשויים למצוא את הלינלול, אבל תראו איפה, כמה שהוא קטן יחסית, וחומרים הרבה יותר משמעותיים שיש בתימוס, בעיקר הארומטיקה של הטימוס נקבעת על ידי הטימול והקרבקרול, אוקיי? שני שמנים אתרים, אומנם הקרבקרול הוא במינון, בכמות יותר קטנה, אבל עדיין היחס ביניהם מאוד קובע, וגם את ההבדלים בין טימוס וולגריס, קורנית מקורקפת, לסטורכה, כאילו לציטרה, או לטימוס קפיטטוס, קורנית מקורקפת, קורנית מקורקפת, מה מתאום? מקודם הייתי צריך להגיד בת קורנית, קודם סליחה. ברונאול גם מאוד קובע, ובקיצור, ההרכב המאוד ספציפי של כל שמן אתרי, מאוד יקבע את האופי המאוד ספציפי שלו, ואני מזכיר שזה גם קשור לתנאי הגידול. אז פה, הנה באמת, בעניין הזה של בת קורנית, המונותרפלים, האלה שכרגע הראיתי, הטימול והקרבקרול, בעצם מדובר על אותו חומר, 10 פחמנים, 14 מימנים, וחמצן אחד, ככה זה נראה, איזה טבעת ארומטית, ופה יש עוד איזה המשך קטן, זה הטימול, תשימו לב שפה זה יורד כלפי מטה, הנגזרת הזאת של ה-OH, ופה בקרה בקרול, בדיוק אותו הדבר, רק שה-OH עולה למעלה, וזה שינה, לא רוצה להגיד ב-100%, אבל זה פשוט ריח אחר לגמרי, בין הטימול לבין הקרה בקרול, אבל לשניהם הפעילות מאוד מאוד דומה, שניהם מאוד מאוד מחטאים, ממש חומרי טבע פנולים, שהם סופר מחטאים. אוקיי, אני מסתכל על הזמן. פעילות של שמנים אתרים, אוקיי, אז פה בתמונה אנחנו רואים את האזוב, אוקיי, מה שנקרא זאטר בשפה העברית, למרות שזה לא זאטר, זאטר זאת תערובת של צמחים, ופה מדובר על האזוב, שהוא הרכיב ההכרחי והחיוני ביותר בתערובת הזאטר, מג'ורנה סירייקה, אוקיי, מג'ורנה סירייקה זה השם הבוטני, וכמובן שהפעילות הזית של שמנים אתרים, זה הפעילות המחטאת, אוקיי? זה הדבר הכי דומיננטי שיש בשמנים אתרים, אפשר להגיד, אין כמעט שמן אתרי, כמעט שהוא לא מחטא. קצת הכללה, בטוח, אפשר למצוא כמה כאלה, אבל הפעילות המחטאת היא מאוד מאוד משמעותית. אוקיי, כמו שאמרתי גם מקודם, יש להם פעילות מאוד משמעותית בתוך מערכת העיכול, בכלל, כאילו אמרתי שהספטנים מאוד דומיננטי במערכת העיכול, הם נוגדי אבית של שריר חלק וגם שרירים קיצוניים, זאת אומרת גם שרירים בתוך מערכת העיכול, גם שרירים שעוטפים את כלי הדם, וגם שרירים רצוניים, שזה כמובן כבר יותר מתחבר לכאב ולמסאז' או עיסוי שאפשר לעשות. יש חלקם מהשמנים האתרים, או לא חלקם, רובם של השמנים האתרים, הם בהחלט יחשבו מניעי דם, חלקם בהחלט משככי כאב, מאותה סיבה שהם מניעי דם, ומאותה סיבה שהם נוגדי אבית. חלקם מקייחים, הם פשוט ברגע שאנחנו נושמים אותם והם מגיעים אל תוך הריאות, הם יכולים לגרום שם לאיזשהו גירוי, עוד רגע גם על זה אני אדבר, גירוי ושבירה של לחק רע ותקועה, וגם ממש גירוי וקיוח, ממש יעזרו לנו להביא את השיעול אם אין לנו שיעול. חלקם מרגיעים או מעוררים, אוקיי? אז זה זווית שגם כבר קצת דיברתי עליה, אני מזכיר גם את הלינלול שרק לפני רגע אמרתי מהלבנדר,
וחלקם משפרי קוגניציה וזיכרון, אז זה קשור גם לאיכות הזאת של זרימת הדם, למשל מאוד קשור ללבנדר, למשל. אוקיי, אז איך אנחנו בעצם לוקחים את הצמחים האלה, את הספטנים, ובעצם משיקים את השמן האתרי? אנחנו עושים את התהליך הזה במזקיקה, ככה זה נראה מאוד יפה, אבל בטח המזקיקות תעשייתיות קצת יותר עגמומיות, אבל זה אפילו פה מנחושת. אבל מאוד חשוב לנו שהקציר יהיה קציר טרי, זאת אומרת, אם מישהו מכין שמנים אתרים שבארץ כמעט ולא עוסקים בזה, אבל עוסקים בזה בדלתא שבמצרים, או בבולגריה, או בהודו, עכשיו מאוד חזק, אז כמובן שצריך שדות מאוד גדולים, צריך כוח אדם זול, וצריך לעשות את זה בזרזות. אז במקרה הזה, אנחנו רואים פה זה שדה לבנדר אינסופי, ואז בעצם אנחנו מפיקים, כותבים את הפריחה, כמובן שגם פה יש זוויות מאוד משמעותיות, מתי כותבים, באיזה שעה ביום, באיזה עונה של השנה וכו', כי ריכוז השמנים האתרים ברוב המקרים של הפרחים האלה של הספטנים עולה עם הגעת הפריחה. הגיוני, הצמח רוצה שיהיה לו יותר מאביקים, אז גם ריכוז השמנים האתרים עולה, ככה המאביקנים הדבורים יותר נמשכות אליו. ויש עוד זווית שנקראת הידרוסול, בעצם בתהליך הזה אנחנו עושים פה מה שנקרא steam distillation, אוקיי? זיקוק בקיטור, ולא המחשתי את זה פה, אבל בתוך העניין הזה פה, בעצם העניין הזה יושב על חום רב, מוצרים עדים, החומר הבוטני שנמצא כאן, בעצם הבויות הקטנטונות האלה של השמן האתרי מתפוצצות, העדים, הקיטור עולה למעלה, ועובר פה זה תהליך של קירור, יכול להיות גם הרבה יותר מתוחכם מזה, ובסוף בעצם התהליך של הקירור לפי דעתי קורה פה בתוך המים, בתוך הדלי הקר הזה, ובסופו של דבר נוצרים לנו מים ארומטיים, מה שנקרא הידרוסול, ועל פניו למעלה למעלה יצוף חומר בצבע שונה, בעובי של סנטימטר או יותר, תלוי באיזה צמח ותלוי איזה כמות אנחנו עושים, וזה בעצם יהיה שמן האתרי. אוקיי, אז היישומים שאפשר לעשות עם משפחת הספטנים בבית וגם בבית המרקחת, מה אנחנו עושים? בואו נראה. אז קודם כל, כולנו בבית משתמשים במשפחה הזאת בצורה מאוד דומיננטית. יכול להיות שגם במשפחת הסוחחיים, בשומר ובסלרי ובכאלה, אבל בהחלט אנחנו יכולים לגדל על אדמית או בגינה, רוזמרין. פה זה קצת נראה לי יותר אולי סרפד, אבל נגיד שזה מליסה. אז אנחנו יכולים בהחלט לשתות אותם בחליטה. רק חשוב לשים לב שאם אנחנו חולטים את המשפחת הספטנים, אז כמובן מאוד חשוב לחסות, במקרה הזה נגיד את הקוס או את הקנקן, כי בעצם ברגע של המגע עם המים הרותחים, הכל מתנדף, ואנחנו רוצים שזה יטפטף חזרה פנימה אל תוך הקוס ולא יעלה למקרה של הבית. כמובן שאנחנו יכולים לשלב רוזמרין ועוד אחרים, ערבה קורנית בתוך הבישולים שלנו, ברור שרוב השמנים האתרים התנדפו בתוך הבישול, אבל עדיין אנחנו נרוויח קצת, במיוחד גם אם יש איזה פאזה שומנית, שמן זית, שיכול לספוח לתוכו את הרכיבים הארומטיים, ועדיין נרוויח משהו גם מהזווית הזאת, וכמובן שזה לא רק השמנים האתרים. פעילויות ממש מעולות, אני אלך על האינלציה, כי זה אחד היישומים הכי הכי טובים שאפשר לעשות, פשוט או שחולטים צמחים ממשפחת הספטניים ופשוט נושמים אותם, או שמטפטפים לתוך הקערה הזאת כמה טיפות של שמנים אתרים, זה לא חייב להיות רק ממשפחת הספטניים, אבל אם משפחת הספטניים וקורנית לדוגמה, יש זווית מעולה של מערכת הנשימה, ואת כל זה פשוט נכנסים אל האוהל הזה, נושמים את זה, וזה פשוט נכנס חוצה מדורים, נכנס לתוך הסינוסים, נכנס לתוך הריאות, אז זה מאוד תלוי מה אנחנו מחפשים, לפי זה גם נבחר איזה צמח לשים, איזה שמנים אתרים. התחברו פה כמובן אחרים, אם זה אורן, אם זה אקליפטוס וכו' וכו' שאפשר להכניס לפה. וזו שיטה נהדרת, ואת אותה אינלציה, את אותו אמבה, עדים, אפשר גם לעשות לאזורים אחרים בגוף, אפשר לעשות לאגן, אפשר לעשות כמובן לכפות הרגליים, או ללכת על הכיוון הזה של האמבט, אז זה הכיוון של האמבט, גם בו אנחנו יכולים לעשות אמבט, אם זה לכיוון של רגיעה, עם לבנדר, אם זה לכיוון של רגיעת הנפש, נגיד לבנדר וליסה, אם זה לכיוון דווקא של סרקולציה וחימום, אוקיי, למצבים של קור, או
זרימת דם חלשה, אז אמבט לכפות רגליים עם נגיד רוזמרין, אוקיי? אז עוד פעם, כל התחולת השמנים היתר היא מאוד תקווה את האופי של הצמח, ונגיד רוזמרין, שיש בו גם קמפור בתוכו, זה בהחלט יביא זווית מאוד מניעה ומחממת. אלה דוגמאות ממש נחמדות שכדי ליישם בבית. וגם עוד זוויות כאלה שמצויים, נגיד בתוך חומץ, אוקיי? אז קחו לכם חומץ, אתם יכולים פשוט לתוכו לדחוף גבעולים ארוכים של רוזמרין או של מרווה, ופשוט תקבלו בתוך החומץ הזה שהוא חומר, בפני עצמו חומר טיפולי שקשור לכבד ולמרה ויכול להיות מעולה לתהליכי ניקוי גוף, ואפילו גם רק סתם מבחינת הטעם, אז אתם יכולים פשוט להכניס את משפחת הספטנים ככה פנימה בעזרת החומץ. אותו הדבר אפשר לעשות עם שמנים, נגיד שמן זית שבתוכו אנחנו מכניסים חבר ממשפחת הספטנים, ואז אנחנו מקבלים את הסלט. קומפרס, דבר מאוד מאוד חזק, צריך שהצמחים יהיו תכונים לאבקה. אני לא אפרט את כל העניין, צריך גם לדעת ולהיזהר, במקרה הזה זה דווקא קומפרס חרדל, אבל בהחלט אפשר לשלב עם החרדל הזה גם נגיד עוד רוזמרים, עוד טימוס קורני, כדי להחדיר את זה עוד יותר לתוך הריאות, וברוב המקרים אנחנו נעשה את זה על הגב, כאילו אני מתכוון החומר יהיה על הגב ולא על החזה, החזה זה רק העטיפה, כי אנחנו הרבה פעמים לא רוצים להתקרב עם החום הזה לתוך הלב, אבל אנחנו רוצים להחדיר את זה דרך הגב אל תוך הריאות. אוקיי, גרגור זה מה שאני צריך עכשיו. אז הגרגור זה גם דבר מאוד מאוד משמעותי מבחינת מה שאנחנו יכולים לעשות איתו, כי זה פשוט מאפשר לנו הגעה ישירה אל קו ההגנה הראשון, אל כל האזור הפה, אל כל האזורים של השקדים וכולי, ואם נגרגר תה מרוכז, נגיד במרווה, בקורנית, באזוב, ויש לנו פה בגרון איזשהו פתוגן שהתיישב עלינו, אז ללא ספק אנחנו פשוט מגרפים אותו ויורקים אותו החוצה. זה יכול להיות גם בגלל השמנים היתרים, זה יכול להיות גם בגלל הרכיבים התנימיים, אוקיי? עוד מיצויים נהדרים שאפשר לעשות גם בבית, זה פשוט לקחת נגיד רוזמרין טרי ולדחוף אותו לתוך צנצנת של דבש ולחכות כמה שבועות. יש פה קצת טכניקה איך לעשות את זה בלי שיתקלקל, אבל זה מיצוי בדבש, זה דבר נהדר. אפשר לעשות זה גם מצמחים אחרים כמובן, או הנה הזווית הזאת של טריפוליום או מקומות אחרים, כמובן שאנחנו עושים את המיצוי האלכוהולי, ואז בעצם אנחנו מאוד מעצימים את הזווית של הנעת הדם באופי המייזע והאופי שהולך מבפנים כלפי חוץ, כי ברגע שהחומרים האלה, הצמחים האלה נפגשים עם אלכוהול, פלוס שמנים היתרים שיש במשפחת הספטנים, אז יש לנו פה אפקט מאוד מאוד דומיננטי. אוקיי, רגע, נעשה איזה לגימה נוספת. אז מה ששמתי פה, זה ככה זרקתי על הנייר לא מעט ספטנים, ג'ואנה, בנדר, תבידו רגע בעצמכם, אתם רואים פה הרבה כאלה שאתם מכירים, כמובן שזה הסוגים ולא המינים, מכל סוג יש רק מהמרבה, סלוויה, יש בארץ איזה 30 מינים כמעט, נפית, סטורך, הציטרה, קורנית, רק מהקורנית יש כמה מינים, מהרוזמרין דווקא יש רק מין אחד, רוזמרין סופיסטינלס, לאונרוס, אוקיי? אז בואו נראה קצת, שיחקתי, בעצם לקחתי מתוכם רק איזה 11, 11 יותר מבחרים, שאתם רואים פה את השמות, השמות, רגע, זה מתחיל פה למעלה, אז השמות, לא רואים כתוב שם למעלה, אזוביון, אורגן, זיל קדוש, טולסי, מה שנקרא, בת קורנית, זוטה, רגע, אני אנסה להוריד את השנייה, זוטה, כן, אזוב, רוזמרין למעלה, נפית, מרווה, מנטה, מליסה, והלכתי בצורה לא סובייקטיבית, בצורה שלי, והסתכלתי על מערכת העיכול, אוקיי? ולקחתי את הצמחים האלה ונתתי, אני בעצמי בניתי איזה טבלה ונתתי אחוזים, והנה זה מוצג לכם. פרמטרים שהתייחסתי למערכת העיכול, אלו הפרמטרים. חולשת עיכול, יכול להיות שיש פה צמח אחד שממש טוב בגלל חולשת עיכול, אבל אולי צמח אחר שמצטיין בעניין של כאבי בטן, שזה הדבר הכי כללי בעולם. גזים, כבדות אחרי ארוחה או מיקרואורגניזמים. בסופו של דבר זה יצא ככה שיש פה כמה דומיננטים. אז כמה הדומיננטים האלה זה אורגנו שקיבל ציון גבוה, בת קורנית, זוטה,
מליסה ומנטה, ואני חושב שמי שבחרתי להציג פה זה את מנטה, אוקיי? אז עוד פעם, זה לא אומר שהוא מנטה היחיד שטוב למערכת העיכול, אבל כמובן שיש פה צמחים אחרים, גם אורגנו טוב, כי הוא טוב מאוד בעניין המיקרואורגניזמים. האם הוא טוב לכבדות? כן, אבל פחות ממנטה. אוקיי, אז כל הפרמטרים האלה, זה בסך הכל דרך שלי להמחיש לכם את הפרמטרים שעובדים בתוך המערכות. אז היינו בתוך מערכת העיכול, והנה אנחנו בתוך מערכת הנשימה. אז במערכת הנשימה, כבר אני רואה מי הזוכה, מי שמזהה את הצמח הזה, זה בעצם בת קורני, אוקיי, שזוכה פה ל-19%. אז אנחנו רואים שבמערכת הנשימה לקחתי את הפרמטרים הכי כלליים, נטייה להתקררות, זאת אומרת איזשהו צמח שמאוד מחטא אותנו, סינוזיטי שזה דבר שנפוץ, דלקות בגרון, שיעול, דלקת מאוד, ומכל זה המנצח המאוד מאוד מוחשי והכי גדול זה בת קורנית, טימוס, אוקיי? טימוס, טימוס וולגריס, כמובן שגם אפילו מליסה יכולה לתרום לנו במערכת הנשימה, אבל הרבה פחות מבת קורנית. מערכת העצבים, כמו שאתם רואים, הזוכה הוא לבנדר. פרמטרים בתוך מערכת העצבים, מרגיע, מרפא שרירים, מסייע בכאב, משפר קוגניציה. אז זה מאתגר, כי משפר קוגניציה, פתאום רוזמרין יכול לקפוץ באחוזים מאוד גבוהים, אבל בדברים אחרים קצת פחות. ובסופו של דבר, לבנדר, הזוביון, אבל לא לבד, גם מליסה איתו, זוכים פה באחוזים הגבוהים ביותר. אוקיי. לב וכלי דם, אז הזרימה של הדם, הרוזמרין, כמו שאתם רואים, זה הצמח המנתח בדוגמה הזאת, פעילות שנוגדת חימצון מאוד חשובה ללב ולכלי דם, מסייע בסוכר, שומן, משפר סרקולציה, תומך בלב ותומך בכלי דם. אוקיי, אז אנחנו רואים פה שיש עוד כל מיני אחרים, אבל הרוזמרין הוא בכל זאת המנצח. הוא לא לגמרי פה בלעדי פה בעניין הזה, גם למשל הבזיל הקדוש מקבל את אותו, הטולסי גם מקבל אחוזים יחסית גבוהים. אוקיי, פרמטר נוסף שהלכתי עליו זה מערכת השתן, עוד פעם, מערכת השתן מקבלת את משפחת הסרטנים בעיקר בגלל שהשמנים האתרים בסוף מחפשים את דרכם החוצה, דרך הנשימה, דרך היזוע, אבל גם אנחנו משתנים אותם. ברגע שאנחנו משתנים אותם, אם אנחנו משתנים אזוב או אורגנו, אז אנחנו, או מרווה, אז אנחנו ממש יכולים לטפל בצריבה, בעיקר בגלל זיהום, או גם לפעמים באלמנטים של כאב, בגלל זה גם האזוביון, הלבנדר, גם קיבל אחוזים מאוד גבוהים. הזווית של האור, גם פה הלבנדר היה יכול לזכות, אבל בחרתי דווקא להמחיש פה את המרווה, ויש פה כמובן שותפים, אם זה פצעים, אם זה זיהום, פטריה, כליה, יבלות או הרפס, אז כמובן שהאופי המאוד מאוד מחטא שבחרתי להמחיש פה, אז מרווה, אורגנו, בת קורנית, מליסה, מליסה שמביאה גם זוויות אנטיווירליות, אבל בעצם אני רואה לו שהזוויון הלבנדר הוא מספר אחד, פשוט ברקע רציתי לשים קצת גם את הלבנדר ולא רק את המרווה שרואים פה ברקע, ולא רק את הלוונטר שכבר הופיע מקודם. ובזווית הזאת של האנטי-אייג'ינג, אפשר להגיד שהמשפחה הזאת בהחלט גם תורם. סליחה, ניר, ניר, סליחה. כן. איך הגעת לאחוזים האלה, על בסיס מה? אני בניתי טבלאות, לקחתי את ה-11 צמחים האלה, ופשוט בצורה הסובייקטיבית, חצי אובייקטיבית שלי, החלטתי כמה אחוזים אני נותן לכל צמח, ובעצם כל הטבלאות האלה בנויות מאחורי המצגת הזאת. אז מי שמור... אבל זה... זה על בסיס ההרכב שלהם, או זה על בסיס הניסיון שלך? גם וגם. הניסיון שלי, ההרכב שלהם, הפעילות שלהם, הרפרטואר שלהם, כל העניין הזה, כל מה שאני מתייחס אליו. אוקיי, אז פעילות שנקראת אנטי-אייג'ינג, זה כבר פעילות, בוא נגיד, שכולנו רוצים להיות בה, והיא הולכת מאוד רוחבית, כמובן שהיא צריכה להיות פעילות שתורמת לנו להומוסטזיס ותומכת בכבד וקשורה לעצבים או בכלל כל הציר הזה של עצבים, חיסון והציר ההורמונלי וכמובן אנטי סרטני או נוגד חימצון. ופה הבזיל הקדוש בחרתי לשים אותו בראש הפירמידה, זה לא אומר שמי ששותה לו הרבה חליטות אורגנו
או מליסה, לא יזכה גם לאנטי-אייג'ינג מאוד מבורך, אבל הבזיל הקדוש עונה פה על הרבה זוויות שצמחים אחרים לא עונים, דרך אגב, הטולסי, הבזיל הקדוש, גם הוא נחשב סוג של אדפטוגן, אז בכלל הוא כבר קפץ כמה מדרגות מעל חבר'ה אחרים. ולכל צמח פה אני אומר, אפשר לרדת לעומק ולראות האם הצמח הזה תורם לזווית של הכבד, האם הוא היפטו פרוטקטיב, אני רק מזכיר מקודם את החומצה הרוזמרינית, כדוגמה לחומר שמאוד קשור להמון המון תהליכים מאוד רוחביים כאלה. טוב, פה אני לא אעמיק, אבל ככה פחות או יותר אפשר להגיד שנראים מולוגרפים של החבר'ה האלה, ובקרה הזה זה טימוס וולגריס, זה לא צמח מוכר ברפואה הסינית, אבל פחות יש לו שם גם בשפה הסינית, ואנחנו משתמשים בו כמובן בעלים בשעת הפריחה, כי אז, וגם בפרחים, כי אז כמובן שהריכוזים של השמנים יותר הם מאוד גבוהים, והאופי הוא חמים, וגם קריר, אמרתי מגוון, קצת הייתי אומר שזה יותר הולך לכיוון החמים, והטעם הוא כמובן ארומטי, וגם קצת מריר בגלל הרכיבים מרירים, יש לו מידה מסוימת של איזושהי תוקפנות או קצניות, ובגדול צמח יחסית פתוח, והפעילות שלו מאוד מאוד גדולה, ובעיקר הייתי אומר שכמו שאנחנו מכירים אותו, זה באמת די בנאלי למי שמטפל לראות את המונוגרף הזה, רוב הפעילות היא כמובן מאוד שקשורה למערכת הנשימה, וגם למערכת העיכול, זה העיקר. מבחינת עוד התוויות במערכת הנשימה, בתוך מערכת הנשימה כמובן זיהומים, שיעול, לחות, עניינים כאלה, וגם בכלל, עוד פעם, הפעילות הזיהומית בכלל הגוף, השמנים האתרים האלה, עוד פעם, הטימול והקרב הקרול, מאוד יעזור לנו כך בדברים, וגם מערכת העיכול גם תזכה פה לתמיכה. פה רואים את ההרכב בקצת יותר פירוט, יש בו שמנים אתרים, בין השאר טימול וקרב הקרול, לא רק, קצת התחולה המשמעותית, כאילו היחס ביניהם והתיקול שלהם, לבינואידים, חומצת קפה והנגדרת של החומצה הרוזמרינית ועוד כמה רכיבים נוספים. בכל זאת יש איזה כמה קצת כאלה מיוחדים יותר בתוך המשפחה הזאת, ושלושת אלה שאנחנו רואים פה שהם כולם, שניים הם די מזרחיים, כן, המרווה הסינית, כמובן שמרווה סינית דן שן, סלוויה ניטיאורייזה, זאת המרווה הסינית, שורש אדום, אוקיי, אז פה הצילום הזה של השורש, וקולאוס, שבכלל מגיע אל האזורים היותר של קו המשווה באזורי הודו, באזורים חמים, אז הצמחים האלה, שניהם ככה מגיעים יותר מהמזרח, הלאונרוס הוא גם אירופאי, גם נמדד גם בצפון אמריקה, הוא גם קצת אסיאטי, אוקיי? הייחוד בשלושתם, אפשר להגיד ששלושתם מאוד קשורים לדם. כמובן שהמרווה הסינית, דנשן, זה צמח שנחשב בהחלט כצמח מניע דם, מאוד מאוד קשור גם לדם, בהחלט הזווית שלו זה פעילות של הנעת דם. לאונרוס, אנחנו מכירים אותו כמובן בשמו גם הבוטני, הוא לאונרוס קרדיאקה, אוקיי? אז הוא נמצא, הוא גם נקרא mother wort, צמח האם, צמח האמהות. יש עליו קצת זווית שוביניסטית כזאת, שזה צמח שמתאים בעיקר לנשים היסטריות, אוקיי, עם רחם. כמובן שהזווית הזאת היום היא פחות עוברת, אבל ככה הסתכלו עליו פעם, כצמח יותר לנשים, צמח של לחץ, של חרדה, של היסטריה. ובגלל זה קוראים the mother wort. והצמח הזה כמובן שאנחנו מכירים אותו, יש לו גם אפקטים שקשורים מאוד להנעת הדם, גם קשור מאוד לרחם, אבל יש לו זווית מאוד שקשורה ללב, אוקיי, פלפיטציות, כל העניינים האלה של סטרס שמתבטא, או גם מצבים של בגוטת התריס שגורמים למצבים כאלה של פלפיטציות, אז אנחנו יודעים שהוא גם צמח שגם יודע אפילו מאוד לעזור לנו במצבים של יתר פעילות של בגוטת התריס. והקולאוס, שהוא גם צמח שאנחנו משתמשים בו, אבל הוא לא מוכר יותר מדי, זה צמח מאוד מיוחד, וגם קצת צריך לדעת איך להשתמש בו, זה צמח שמשפיע הרבה יותר, והחומרים הפוסקהילים, שזה איזשהו ביטרפן, משפיע ממש עמוק ברמה הפנימית, ממש משפיע על תהליכים של איזשהו שליח, שנקרא ציקליק AMP, והוא גורם לעלייה של החומר הזה בתוך התא, ובעצם זה משפיע על כל מיני תהליכים
זרחונים, כל מיני פרוטאין קינז, שבסופו של דבר יכולים לגרום כל מיני תהליכים, למשל גם להורדת לחץ דם, גם לשיפור ממש בלב, ממש באיזושהי תעוקת לב, וגם בפעילות אנטי-אסמטית, אוקיי? אז הצמחים האלה אפשר להגיד כך שיש להם בהחלט משהו יותר מיוחד מהספתנים הרגילים, הם גם יותר פוטנטיים, אוקיי? בוא נגיד שמליסה אפשר לשתות בכיף וכולי, מרווה, סינית, או לאונרוס, או קולאוס, זה לא צמחים שצריך להפריד בהם, לא כל כך עניין של רעילות, יותר עניין של התייחסות לקונסטיטוציה ולפתולוגיה. יכול להיות שבן אדם חייב ימצלו בזכות המרווה הסיני, אבל כמובן צריך לדעת את ההתאמה הספציפית הזאת. ויש עוד איזה אחד שהוא בכלל מאוד מיוחד, זה בעצם סלוויה דיגינורום, אוקיי? קוראים לזה מרוות המתנבאים, אוקיי? אז הצמח הזה מגיע ממקסיקו, נמצאו ביוטיוב אנשים שלוקחים את הצמח הזה, ונכנסים תוך איזה 10 שניות למסע מתנבא, וכמובן שהצמח הזה מכניס את הבן אדם למצב הלוצינוגני, זאת אומרת, מצב הזה יפיל מאוד מהר, ויחסית גם יוצאים ממנו די מהר, אבל כמובן שזה לא צמח שמותר לשימוש לא בארץ ולא בארץ אחרות, אבל עכשיו מאוד מאוד חזק. לסיום, גם אם יש עוד מעט שאלות, אבל בכל מקרה, במשפחת הסיפתנים, כמובן שאנחנו משתמשים בהמון דברים בתוך הבית מרקחת, כאילו ביום יום במרשמים שאתם נותנים לנו, אבל גם אנחנו עושים מה שנקרא שמן סיפתנים. שמן סיפתנים, אנחנו בתקופה הזאת של הפריחה, שכרגע אנחנו כבר קצת אפילו מעבר לתקופה הזאת, אנחנו לוקחים שמן זית, ואנחנו בעצם כותפים את כל הסיפתנים בתקופה המאוד פוטנטית הזאת, ומייצרים לנו איזשהו שמן בסיס שאנחנו קוראים לו שמן סיפתנים, שהוא גם ממש מוצר מדף, ואותו אפשר להשתמש בשימוש פנימי, ואפשר להשתמש בו כמובן ביישומים חיצוניים, על הגב, על החזה, על כפות הרגליים, והאופי שלו כמובן הוא בעיקר עניינים של מערכת הנשימה. מאוד מתאים לילדים, במיוחד גם לילדים קטנים, כי זה רק הסיפתנים והשמן, אותו שמן סיפתנים נכנס גם לתוך כאן, לתוך המשחת חורף. אוקיי, אז בואו... לא בילדים לטפים רק, בבקשה. פה אנחנו מוסיפים גם קצת שמנים מטרים, נימה, לתוך המשחת החורף, ואז המשחה עדיין מאוד מתאימה לתינוקות, כי עדיין מאוד מתאימה, והאמצעי הזה זה נקרא שמן סיפתנים פלוס, אז פה יש אותו שמן, פה כבר הפלוס, הופך את זה למאוד משודרג, אנחנו מכניסים פנימה בערך כמה אחוזים של שמנים מטרים, ואז בעצם ההרכב הזה הוא הרבה הרבה יותר פוטנטי, ואז כבר מדובר יותר למבוגרים, קיוח יותר משמעותי, חיתוי יותר משמעותי, זה יכול ללכת לכאן, לאזורים האלה, כדי להיכנס לתוך האוזניים, זה יכול להיות בכלל מרפא כאב, למרות שיש לנו משחות אחרות עם אופי אחר לכאב, אבל זה עדיין מאוד נמצא באזור הזה של מערכת הנשימה, בעיקר מערכת הנשימה התחתונה, אבל גם האזור הזה של האוזניים. זהו פחות או יותר, אז אני אשמח ככה, אם ככה אתם רוצים לשאול שאלות, אז מוזמנים, מי שרוצה לשאול שאלות מוזמן גם לפתוח תמונה. מבחינת, שלום, היי. אהלן. מה נשמע, מעיין? מבחינת שימוש בשמנים של ספתנים על ילדים עם אטופיק דרמטיטיס פעיל, אני ממליץ קצת להימנע מזה, כשהם ברמיסיה שיש נסיגה, ורוצים לטפל בבעיות נשימה כשיש נסיגה או לפני התפרצות, פחות מטריד אותי. הפחד שלי במקרה של ילדים כאלה עם אטופיק, זה שהמערכת החיסונית שלהם תשתמש בהזדמנות הזאת ללמוד להיות אלרגית לשמנים כאלה. כן, הטופיק ללא ספק מקרה קיצון, לא הייתי ממהר למרוח, למרות שאפשר להגיד ששמן אתרי לבנדר הוא מאוד מאוד ככה זה, אבל כל אחד עם הטופיק שלו, הטופיק יכול גם להגיב לכל דבר שאתה חושב שיכול להיות טוב, הוא יכול לעשות לך במובן נוראית, לא הייתי מתנסה, ואם כבר הייתי מתנסה, אז זה באזורים מאוד קטנים, לא מפושטים, ובמינים מאוד קטנים, וכמובן מדולל, אולי בתוך אמבטיה בהתחלה,
לא הייתי קופץ על איזה קרם ומורח את הילד עם האטופיק. בגלל שכתוב על הוונטר שהוא מאוד מאוד אנטי דלקתי וכו' וכו'. אז בזהירות. תודה. תודה מעיין. אני רואה שטלי שמה פה גם את הלינקים של המוצרים, פה בתוך הצ'אט. אז בואו נראה אם כתוב משהו בכלל בצ'אט. אוקיי. טוב, אז אם יש ככה, מכל צמח שמכיל טוז'ון צריך להיזהר, כן, ברמת העיקרון כן, צריך תמיד להיזהר מהחומר הזה, וזה נכון שנמצא בהרבה, אבל תלוי באיזה אחוזים ותלוי מה המשך שימוש שלנו. נגיד גם בטוז'ה שיש בו טוז'ון, וגם במרווה פיסינליס, סלוויו פיסינליס, המרווה הרפואית, גם יש טוז'ון, כמו שכבר אמרתי, ובעוד חבר'ה אחרים של הספטנים יש טוז'ון, אבל אנחנו לא נגזיל לא עם המינונים הגבוהים, ובעיקר לא במשך שימוש ממושך, בהחלט יכול לעצבן לנו את מערכת העצבים ולעשות להם דברים, לעשות לה דברים פחות רצויים. שואלים פה, יש צמחים, שי שרבי, למה אתה לא שואל בכל רם? יש צמחים בתוך המשפחה הזאת שלא תשלב יחד. וואו, שאלה מאתגרת. בטוח שיש, אבל צריך להתחיל לפרוס אותם, להסתכל עליהם אחד מול השני. בוא נגיד רובם מאוד משתלבים יחד, ועוד פעם השאלה לאן אנחנו הולכים, למערכת העיכול, למערכת הנשימה, אז רובם מאוד יכולים להעצים אחד את השני, סתם נגיד מרווה, אורגן, קורנית, זה איזה בוסט חיטוי מטורף, גם למערכת העיכול, גם אזוב הייתי מכניס שם, וגם למערכת השתן. מה לא יתאים שם? סתם, עוד פעם, האלה הקיצוניים שאמרתי, למשל, אותה מרווה סינית, דנשן שאתה מכיר כמובן, זה לא צמח שמיד הייתי קופץ עליו, צריך סיבות מאוד מיוחדות לקחת אותו. ובטח יש עוד אחרים, צריך ככה להסתכל רגע על הרשימה, ולראות, כן, אולי ממריצים מצביעים, ממרגיעים, כן, כמובן, אני מסכים, כאילו, רוזמרין, בסך הכל צמח קצת יותר פוטנטי ומרומם, זה לא אומר שהוא לא יכול להשתלב עם לבנדר, שהוא יותר מרגיע, אבל צריך כאילו לראות באמת לאן הפורמולה לוקחת. אוקיי, בסדר חבר'ה, אז אם יש עוד שאלות, שאלות אחרונות, אם לא, אבל עשר זה גם זמן יפה לפרוש ככה, לסיים את הקוסטי של משפחת הספטנים. אז דמות אחרונה למישהו? כן, אני רציתי לשאול. כן, בדרך כלל כל הספטנים הם מאוד מייבשים, ומה לעשות אם יש נגיד יובש גם במערכת הנשימה, גם בכלל בגוף? האם משלבים אותם עם עוד צמחים? מה בעצם עושים? כן, עוד פעם, זה גם צריך לראות אם כולם מייבשים. מייבשים יכולים להיות מייבשים גם בגלל האופי זה שהולך מבפנים כלפי חוץ, כאילו המטהר הזה, וגם לפעמים בגלל רכיבים מרים שיש בהם. וכמובן, עוד פעם, זה לא שהפורמולות שלנו בנויות רק על משפחת הספטנים, ולא ספק. בוא נגיד, הם בנפיט מאוד נוסף להמון המון מרשמים. זאת אומרת, המשפחה הזאת מאוד בשימוש. אבל בשימוש בעיקר בתוך מערכת העיכול ובמערכת הנשימה, זה מה שאמרתי בהתחלה, אני די עומד אחורי זה, זאת אומרת, זה מה שנראה בעיקר. לא בכל מרשם אנחנו נחפש, אבל גם מערכת העצבים משחקת פה תפקיד, וגם בזה יש להם הרבה מה להגיד. אז צמחים שיכולים לאזן את זה, זה צמחים שהם קצת יותר מלכלכים, זה ליקוריש, אולמוס, לא משנה, כל מיני צמחים מסוג אחר לגמרי, שמביאים זווית הרבה יותר מתונה, הרבה יותר איטית, אוקיי? אז פה המהירות הזאת זורקת את הדברים קצת יותר החוצה, לעומת אם אנחנו רוצים דברים יותר פנימיים, אז כמובן סוג ההכנה יקבע, ושילוב עם צמחים אחרים. אני זורק את הליקוריש, כי הוא ככה ארכיטיפ מאוד מאוד מאזן להרבה מקרים כאלה. שואלים פה, עומר שואל, אפשר להרחיב טיפה על איזה מהספטנים עדיף לשים טריים ואלכוהול ואיזה יבשים, ואם הרוב מבקשים אחוזי אלכוהול גבוהים. מבחינת מיצוי יחסית כן, אנחנו נעשה אותם טריים,
רובם נמצא טריים, כי אנחנו לא רוצים להפסיד את השמנים היתרים בתהליך היבוש, ואנחנו נמצא אותם לפחות ב-60% אלכוהול, כי גם הצמח הטרי גם מכיל מים, את המים של הצמח, לפעמים גם ביותר מ-60%, אפילו ב-80%, וגם המסיסות של השמנים היתרים בתוך האלכוהול היא מסיסות מעולה, ככה גם לגבי הכנה של שמן, אנחנו נכניס אותם ברוב המקרים טריים לתוך השמן, זה לא אומר שאי אפשר גם לעשות מחומר יבש, אבל הרבה פעמים העוצמה של, של המשפחת הספטנים היא בטריות שלה. אם מייבשים אותם ואז מכניסים לשמן? לא, אתה אומר להכניס טרי, אז לשטוף, לייבש כאילו מהמים ואז להכניס לשמן או איך? לא, להכניס טרי זה אומר שכותפים את זה, ולא צריך תמיד לשטוף, זאת אומרת, צריך לשטוף רק אם יש סיבות לשטוף, אבל ברמת העיקרון לא צריך לשטוף את הצמחים, אם הם גדלו כמו שצריך והם כמובן לא מבוססים, אם הם מבוססים אז בכלל בעיה אחרת, ואז פשוט אנחנו נשתמש בהם ישירות לתוך המיצוי. אוקיי, תודה. בסדר, חבר'ה, אז נראה לי שאנחנו נסיים פה, אז סבבה, תודה לכולם, ונפגש במשפחה הבאה. תודה. תודה רבה, לילה טוב. ביי, תודה רבה.